מפלגות המרכז והשמאל ויתרו על הקול הרוסי. שאלתם את עצמכם למה? איך זה קרה? כתבה שעוסקת באובדן האמון בין מפלגות המרכז-שמאל לציבור הרוסי בארץ, תעלה לאתר חברתית בימים הקרובים. ובינתיים, קבלו טעימה מהכתבה. יש איזושהי אכזבה הדדית בין שמאל למרכז לבין הקהילה דוברי רוסית. טולקה נתניהו, טולקה ליכוד, טולקה מחל! Только махал. С одной стороны, есть мнение, что русские, не надо на них тратить силы, они все стройными рядами будут голосовать за Либермана, и поэтому бог с ними, пусть вот Либерман с ними и общается. היה לנו מטה דוברי רוסית ב-2013, ב-2015 היה קטן יותר. אני חושבת שבאיזשהו מקום היה איזה רגע של ויתור. אני פרס לי פשוט דברת את זה. я обращался раз 6 с момента, как он стал. אין שום כוח שמאל. הם פשוט לא נמצאים, הם לא בשיח, הם לא יכולים לנצח בלוטו, הם לא קנו כרטיס. לא ויגוד! יש מי שיודע לעשות את העבודה.